200 מיליליטר מלקה. כן, צריך להיות כמה שיותר חם. בין 85 ל-90 מעלות. הרבבתי מעט עם היוגורט. עכשיו לתוך אותה כוס אני יכול לבדוק את החומץ. כוסית כזאת, זה בערך 50 מיליליטר. 50 מיליליטר. זה חומץ? חומץ פשוט 5%. אפשר גם לשים כל סוג של חומץ, או מיץ לימון. היתרון של החומץ זה שלא תרגישו את הטעם שלו בגבינה. אם תשימו מיץ לימון, יהיה לכם גבינה לימונית. זה חומץ תפוחים או בניין? לא, חומץ רגיל, 5% פשוט, הכי פשוט. שוב, ליטר מלאכה? מוסיף את החומץ, מה שחשוב. זה קצת פחות מרבע כוס ביתי. אני גם אתן לכם הכל רשום אחר כך. אחרי הוספת החומץ אני פשוט מזיז את הכף בעדינות מצד לצד. עוזר לחומץ להתפזר בחלב. ואתם אמורים לראות תוך כמה שניות. זה בעצם מה שנקרא גבן ומי גבינה. אנחנו מקבלים פה גבן ומי גבינה. אני צריך להמשיך עם הערבוב הזה עד לשלב שבו אני לא רואה יותר חלב. אני מקבל תושים יחסית יפים של גבן שמתחילים לשפע לתחתית, ומי גבינה יחסית צלולים, לא אחורים. בעצם כל המרקם הלבן מהמים נעלם לי, ואז בעצם אני יכול להפסיק להרבב. הסיבה שהערבוב הוא כזה עדין זה רק בעצם אני רק עוזר לחומץ להתפזר. אני לא רוצה להרבב יותר מדי באגרסיביות, כי אז הפתיתי גבן יתפרקו להיות מאוד קטנים. עכשיו בעצם בשביל להפריד בין המים לבין הגבן, אז יש לנו בתוך הקופסאות האלה סלסלות גיבון. специאלי סייטשקי שאתה בעדילית גושו את ג'יפסטים. כרגע זה ישמש אותנו כמסננת, אבל אני לא אשפוך את כל הנוזלים דרך המסננת, אלא אני לוקח אותה וטובל אותה פה בתוך המים. אוקיי? ועם אותה כוסית אני יכול עכשיו לתפוס ככה בקצה ולהוציא מים החוצה. אוקיי. אוקיי. אז אני עובד דבות, פנימה. הסיבה שאנחנו עושים את ההפרדה בצורה כזאת היא שכרגע הגבן מאוד חם ורח. אם נשפוך אותו ישר למסננת, הוא פשוט יסתום את החורים ולא יהיה לנו... אתה מושתגו שהסנז'נה היא צופלה, יש לנו פרוסט ווילים, אנחנו פרדיות שיריז... נו, את עושים תרודיום, כן? תרודיום? בנוסף אני עדיין לא רוצה להיפטר מכל המים, אני עוד רוצה להוסיף לגבינה מלח, אז חשוב שיהיה קצת מים עם הגבינה. חוץ מהמלח אפשר לטבל גם עם עוד תבלינים. כל אחד מה שהוא אוהב. כל דבר, אם זה יבש או טרי, זו גבינה שאוכלים את היחסית מהר תוך כמה ימים, אז אפשר גם לשים דברים כמו שום, עגבניות מיובשות, זיתים. אתם רואים כבר שמליטר חלב נשארתי עם מעט גבינה, הרוב יוצא החוצה כמים, עוד מעט נבין למה. כל ההסברים אני אעשה בהמשך. אני מוסיף עכשיו כפית של מלח. נראה הרבה מלח, אבל רוב המלח יוצא עם המים. ובשלב הזה אם רוצים גם מוסיפים תבלינים אחרים בשביל ש... שוב אני מערבב בעדינות, לא לשבור יותר מדי את הגבל. נעזור המלח קצת להתפזר ולהתמוסס. ובשלב הזה אני כבר יכול להוציא את הגבינה לתוך התבנית. שהיא תקבל את הצורה של התבנית. ממש מעט אתה הדבקת. כן, כן. עזרה. עזרה זה תמיד טוב. עוד מעט לכם יהיו קערות שהן גמישות, אז לא יהיה לכם בעיה כמו שהיה לי. אתם רואים, יש פה רשת שיושבת בתוך הקופסה. אנחנו נניח עכשיו את הגבינה עליה שהיא תוכל להמשיך לטפטף מים. там сеточка в коробке на эту сеточку ставим все чтобы он стёк. אני מניח עוד את המכסה שלא יפלו לכלוכים או ייכנסו זבובים והחתולים. לא לשים את המשקל? בעצם עוד. בלי משקל? בלי משקל, עוד בערך 10 דקות אנחנו נהפוך את הגבינה לצד השני והיא תקבל את הצורה היפה של התבנית. она получит красивую форму. אוקיי, אז אנחנו עכשיו ננצל את זה שהחלב חם, כל אחד מכם יקבל יותר חלב. כמה דגשים לעבודה, אתם מקבלים את החלב שלכם, תתחילו לעבוד שהוא לא יתקרר.
До скольки градусов он греет, чтобы там, палец терпел? Почти. Мне не надо. Мама, тебе тоже? Нет. Я не получила, но спасибо. Очень хороший подарок. Спасибо. Это шанс, чтобы ты не забывала, мама. Я тебе подарила, я не помню. Шанс, что получила дома. Хана, где ты? Дома? Я его слушала. Дома. Я вот. Ура! Я бы слушала. Спасибо! За прекрасную половину человечества. За всех женщин в мире. Я за это не знаю. Делай страшный глаз. Коха, Данок. Кто там, мужчина? Да. Мужчина фотографирует. Я прям покажите мне потом странное это. Девочка, вино отлично. Настоящее вино. Да.